פרס ישראל למפעל חיים מוענק השנה לגברת דבורה עומר. אמא שלך כתבה 98 ספרים במשך 40 שנה. הרגשתי שזאת התמצית של הישראליות. זה מה שאני רציתי להיות. לאהוב עד מוות. מי בכלל היה נותן שם כזה היום לספר? אומר לו, מה פתאום, תקשיב, מה פתאום מוות בכותרת? היא גרמה לי נורא להזדהות איתה. ואתה קיבלת את מה שאני לא. את יודעת שלא כל מה ש... לא כל מה שכתוב... לא כל מה שכתוב בספרים באמת... באמת קרה? זה היה באחד בצהריים. הייתי בשיעור נגינה. באמצע השיעור בסנטר שמעתי את העירייה. ידעתי שהיא נושאת איזה כאב. היא אמרה, האמת, אני לא יודעת עד היום מה באמת קרה. אני מספרת סיפור. אני צריכה לחשוב ולהרגיש שכל הדברים שקרו שם, קרו לי. היא הייתה כמו גוזל, שצריך כל הזמן לשמור עליו. תמיד היו לה דמעות בעיניים. היה חוקר משטרה, ויום אחד הוא צלצל לדבורה. היא סגרה את הטלפון, נכנסה למטבח, קרא לאבא, והם סגרו את הדלת. התחלתי לנשום הפוך. אמא, לא לדבר עכשיו. תסתכלי ישר. אתה זוכר?